אמרו לי פה יש מסיבה היום בדיוק בשש אז לא חיכיתי רגע והגעתי בחמש הבטיחו שיהיו שם ריקודים עולות חשמל אז חיכיתי וחיכיתי שיהיה פה קרנבל אז מה לבר חלפה שעה וראיתי שאיש לא בא אולי זו רק הייתה שמועה ואין כאן מסיבה אולי טעות בכתובת איך הגעתי לכאן בכלל אבל לא יפת לי להבחיל לבד בקרנבל אפשר לנקות, אז למה לנקות? רק תנו לי קצת בידיים, למה לחכות? כל הרגע שעובר כאן מתפספס וזה חבל אז מה איפתי להתחיל לבד בקרנבל? אני רוקדת על אי תנועה, יורדת אל שפת הרחוב אפילו שכבר ערב, עכשיו קשה לי לעזוב רקדת ורקדת במרכז המעגל ולא איפתי להמשיך לבד בקרנבל אם אפשר לנקוד, אז למה לעמוד? רק תנו לי קצת בידיים, למה לחכות? כל הרגע שעובר כאן מתפספס וזה חבל אז מה אכפת לי להמשיך לבד בקרנבל? יודעת מה קרה? הייתה כאן מסיבה, אבל לפתע נגמרה. כולם הלכו הביתה, התפזר המעגל. פתאום מצאתי את עצמי לבד, לבד בלי קרנבל. אולי חלמתי חלום מוזר, אולי זה קרה מזמן. עכשיו אני בבית, אבל אף אחד לא כאן. לבד בתוך החושך, תנו לי קצב וחשמל. השאר כבר לא חשוב, מיד יהיה פה קרנבל. אפשר לנקוד, אז למה לעמוד? רק תנו לי קצת בידיים, למה לחכות? כל הרגע שעובר כאן מתפספס וזה חבל אז מה איכפת לי להמשיך לבד בקרנבל? אז מה איכפת לי להמשיך לבד בקרנבל? אז מה איכפת לי להמשיך לבד בקרנבל?